למה לא אמזונס? ארץ ישראל באמזונס, במקום ריק, אין תושבים, נכנסים למדינה חדשה, לארץ חדש. וואי, כמה היה יותר טוב. תראה, זו השאלה של כל החי, חכם תוניסאי, שאלה של חוות דוד, שהם שואלים, אם כתוב בתהילים, פרק ק"ה, פסוק מ"ד, וייתן להם ארצות גויים, וייתן להם ארצות גויים. למה ארצות גויים? תן לנו מקום חדש. לא צריך לרבוש, לא צריך ויכוחים. ואתם יודעים כמה שנים יהושע כבש את הארץ? משבעת העמים? 14 שנים. אז לא מובן. אנחנו חיינו על נס, על ניסים. יצאנו מצרים על ניסים, קריאת ים סוף על ניסים. במדבר על ניסים. אז עוד נס גדול. ניכנס באפריקה, במדבר. נעשה את הארץ שלנו שמה. לא צריך להוציא, לא כנענים, לא אף אחד. כמה היינו שקטים היום? אנחנו יותר מ100 שנים צריכים להתווכח, מלחמות והכל. מחבלים. היה רעיון יותר טוב. אומר, תהיה מתרץ על חוות דוד, ממש לשמוע את זה. הוא אומר ככה, הוא אומר, אם היינו מקבלים ארץ חדשה, אז לצערנו היה קורה שהבני ישראל היו חוטאים, ואז השם הוכיח אותם. ומה יאמרו לו? רגע, למה אתה מוכיח אותנו? תסתכל ארץ כנען, איך הם רשעים, הם עובדי עבודה זרה, ואתה לא אומר להם שום דבר. למה דווקא עליי? למה דווקא עלינו? אתה בא להתלונן עלינו. תסתכל איך זה כנענים. אז אומר החוות דוד, בגלל זה הקדוש ברוך הוא אמר להם, אני אתן לכם ארץ כנען, ארץ של 7 העמים. אתם יודעים למה אני נותן לכם את הארץ הזאת? כי הם לא עבדו את השם, היו עובדי עבודה זרה. ואם אתם, חד ושלום, על האדמה הזאת, לא שומרים על המצוות, אז אני מוקיע אתכם, אני מוציא אתכם לגלות. אבל אם היה נותן ארץ חדשה, אז מה, השם לא יכול להגיד להם שום דבר. למה? או שיש עוד מדינות אותו דבר. אז דווקא נתן ארץ כנען, איזה תירוץ נפלא. זאת אומרת שיש לנו קשר הדוק בין קיום המצוות לארץ ישראל. וזה המשך הפסוק בתהילים בק"ה. הנה, פסוק הבא, כן, בעבורו ישמרו חוקיו ותורותיו ינצחו הללויה. אני נותן לכם ארצות גויים, ועמל שישמרו חוקיו ומצוותיו. הנה, בתהילים מפורש שיש קשר בין ארץ ישראל למצוות. שמירת התורה. אז זה נתן לנו את זה. אז תשמעו על זה מסביר השער החצר, הרב דוד בן שמעון ממרוקו, כן? שהבן שלו היה הרב הראשי של מצרים, אם אני לא טועה. אז הוא אומר ככה, השער החצר אומר, הנה כתוב, על מה עבדה הארץ? הנה עם ישראל יצא לגלות לפני 2000 שנה, לפני יותר מ2000 שנה, בזמן ירמיהו. על מה עבדה הארץ? מתרץ ירמיהו, כן? על עזבם תורה את תורתי, כיוון שהם עזבו את התורה, כי הם עזבו את התורה, על זה, בגלל זה יצאו לגלות, על זה נחרב חורבן בית המקדש. בגלל שעזבו את התורה, יש קשר בין ארץ ישראל לתורה. אתם מבינים? איי, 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 איי. וגם במשלי כתוב, כי לקח טוב נתתי לכם תורתי אל תעזבו. כי לקח טוב נתתי לכם. מה זה לקח טוב? טוב, זה ארץ הטובה.
טוב זה ארץ ישראל. אני נתתי לכם כלי קר טוב, אבל תיזהרו, תורתי אל תעזובו. ככה הוא כותב שלמה המלך, חכם מכל האדם. אז אפשר להבין עכשיו היום עוד דבר אחד, ובזה אני גומר. כתוב, אם בחוקותיי תלכו ואת מצוותיי תשמרו. אז רש"י שואל את כותב, אם בחוקותיי תלכו ואת מצוותיי תשמרו, זה אותו דבר. חוקותיי תלכו ומצוותיי תשמרו, זה אותו דבר. אז בשביל מה להפיל? אומר לא, חוקותיי תלכו, זה לימוד תורה. אם אתם לומדים את התורה ואתם שומרים על המצוות, כן? אז נתתי שלום בארץ. על לימוד תורה והשמירת המצוות, נתתי שלום בארץ. ממשיך הפסוק אומר, ורדפו מכם 500. אם אתם שומרים את התורה ואתם לומדים את התורה, 5 אנשים ירדפו 100. זאת אומרת, אחד, במקום להילחם נגד אחד מנצח את ה-20. פי 20, ויותר מזה. ואם אתם 100 חיילים, רבבה, 10,000. זאת אומרת, 100 פי 1,000 ינצחו את ה-10,000. זאת אומרת, פה הוא מסביר לנו רש"י, אם אתם לומדים את התורה, את המילים בתורה, אתם חיים על פי נס. כי כל מלחמה זה 1 נגד 1, או 1 נגד 2, אבל לא 100 נגד 10,000. ומנצחים? איך זה יכול להיות? כן. פה בארץ חיים על פי נס. ואנחנו רואים את זה כבר 100 שנים, שחיים על פי נס. כן, לפני 100 שנה, הסוכנות היהודית הסבירו לרב קוק, אנחנו לא יכולים לחיות בארץ הזאת עם הערבים, הם יותר מדי אנשים, הדמוגרפיה והכל. אז בואו נעשה שלום, נוותר, ניתן להם את הכותל, ניתן להם את ירושלים. בואו נחתום איתו, בואו נעשה שלום. כבר לפני 100 שנים, והרב קוק היה בורח מהם. אבל לפי ההיגיון, כן, אתה לא יכול. אבל הקדוש ברוך הוא מתכנן משהו אחר. הנה במלחמת העצמאות, מה אומרים כל המדינות ערב? אמרו לכל הפזים, תברחו משם, תבואו אלינו, תבואו ללבנון, תבואו לירדן, נפוצץ את כל היהודים, ואז תחזרו, תרבשו את הארץ בחזרה. תיקחו להם את הבתים שלהם, את האדמות שלהם. ואיזה נס. הם הלכו ובחרו, כן? זה נעשה טרנספר טבעי. היום במקום להיות עם 2 מיליון ערבים, אנחנו היינו צריכים להיות עם 10 מיליון. איך היינו מסתדרים? אבל הקדוש ברוך הוא תכנן אחרת. אנחנו חיים פה בארץ על פי ניסים. גם במלחמת 6 הימים על פי ניסים. כן, גם במלחמת יום הכיפורים, מלחמת המפרץ. גם המלחמה האחרונה, 4,300 טילים. זה לא נס. 500 טילים נפלו ממש עלינו. אחד סיפר לי באשדוד, הוא אומר ששמה אנחנו שכונה של וילות, נפל בדיוק בגינה. תחשבו היו שולחים 500 טילים על ניו יורק, על פריס. חיים על פי נס, השתבח שמו לעד. כל זה בזכות לימוד התורה. זה מה שמקרא לנו רש"י. אם אתם מאמינים בתורה, אז אתם חיים על פי ניסים. אז תשמעו טוב. הנה המרגלים, לזה הקדוש ברוך הוא רצה לתת לנו ארץ חדשה. רצה לתת לנו ארץ ישראל שזה תלוי במצוות, ולחיות על פי ניסים. בזכות מי? בזכות התורה, על לימוד התורה. אז פה במרגלים אומרים, השם אומר להם, אני אעשה לכם ניסים, אתם תיכנסו לארץ ישראל, אתם תחיו על פי ניסים, אל תדאגו. מה הם אומרים המרגלים? לא, אנחנו רוצים לראות. אתם רוצים לראות? אתם לא סומכים על הנס? שמחתם לצאת בעיניים סגורות למדבר, על זה חייתם 40 שנה עם מים ומן והאוכל והכל. אז כיוון שאתם רוצים לראות, כן? אז לא ילכם ניסים. כיוון שמה היו עושים במדבר? היו לומדים תורה. עכשיו אתם מוכנים לבטל 40 יום תורה, כן? כדי לבדוק במו עיניכם. הביטול תורה הזה
אתם תיכנסו, פתאום אתם רואים ענקים, פתאום אתם רואים לוויות, פתאום אתה לא מבין באיזה מקום אתה נכנס. זה מסוכן. נכון, זה מסוכן. לבן אדם שאין לו תורה, לבן אדם שלא לומד תורה, אז הוא מסתכל בצורה הזאת שבלתי אפשרי. אתה לא יכול לחיות במדבר, בלי מים, בלי מן. אתה אבל בארץ ישראל, אם אתה לא לומד תורה, אז אין ניסים. אז הם התייאשו, הם הסתכלו עיניים בלי תורה. ברור, בן אדם שמסתכל לחיות בארץ ישראל פה, כן? צריך להיות משוגע כדי לחיות פה. למה? כי אם אתה מסתכל בלי לימוד תורה, אז קשה להחזיק. כי אנחנו זקוקים לניסים, כל כך יש לנו אויבים, כל כך יש לנו כמה ברכות צריכים לקבל ממדינה הזאת יותר ממדינות אחרות. תסתכלו איך אפשר 70 שנה, איך אפשר לחיות, כן, עם הכלכלה כל כך גדולה, כל כך חזקה, ברפואה, במדע, בכל מה שאיפה שאתם שימים את העין שלכם, אתם רואים שיש ניסים. איפה אתה שם את האצבע עוד מעט, כן? איפה שאתה את האצבע בארץ, כן? זה ידיע, אתה תמצא יהלום, אתה תמצא זהב, אתה תמצא נפט. למה? כי הארץ הזאת היא חיה על פי נס, בזכות התורה. אז יהיה רצון, באמת. אנחנו לא מחפשים תירוצים, אבל חכם אחד אמר לי שיכול להיות שבגלל הקורונה הזאת, אז הישיבות נסגרו, בתי כנסיות, היה חסר תורה. אי אפשר ללמוד לבד בבית. אפשר, אבל זה לא אותו דבר. עם חברותא, עם הרב שלו. אז כיוון שהיה חסר תורה, כן? אז המגן עלינו. פתאום אתה רואה אסון אחרי אסון אחרי אסון. אני לא בא לתת תירוצים, כן? אבל אתה מרגיש שבאמת בארץ הזאת אתה חי על פי ניסים. אז יהיה רצון שהשם ישלח לנו את הגואל צדק ובא לציון, כי באמת אי אפשר יותר. אנחנו רוצים את המנהיג האמיתי, לא מנהיגים מזויפים, לא אנשים שמשקרים לנו. אנחנו רוצים את מלך המשיח, אנחנו רוצים ממשלת של השם יתברך. שלום וברכה.